פחות מחלקן של כל המדינות השכנות. ועוד אני מאמין שאנחנו הולכים סחור, שאין סיכוי שעוד מלחמה תעזור, ושכל הדיבורים על מאבק בטרור תחליט גם רק להרשים את העולם הנאור. אני מאמין שרוב על השקיעה בחינוך, שסדר העדיפויות מוכרח להיות הפוך, שמשכורת הבכירים היא שערוריה, שצריך לפרק ולהזיז את הקריה. אני מאמין שאין פה שוויון, שהגזענות שבתוכנו תוליד את האסון, שאינו נתעשת לא נתחיל להבין, ספק אם נוכל לחגוג עוד שישי, וזה לא מזיז לאף אחד את התחת, זה לא מזיז לאף אחד את התחת. עד שהם יתחילו להראות רווחים, אני מאמין שחייבים בעתיקות נתנוך בעקביות בבעילות תרבות, ואם יש בעיה את התקציב לבסט, תנו לי את הכסף אני ענווה. אז אמרו שרחים מלא תובנות, הוא אוסף את עצמו מתחיל לעשות, מקים עמותות, משתתף בהפגנות, מגייס את המשאבים, מתדרך את הפעילות, מתרגם, ומסביר, צריך ומה כדאי לעשות אחרת, כמה הפתרון נמצא ממש סביב הפינה, וכמה קל יהיה לשנות את התמונה. וזה לא מזיז לאף אחד את התחת, וזה לא מזיז לאף אחד את התחת.